שאלה מספר 6, בוא נגדיר כל מילה בנפרד. עלל יצואו. יצוע זה בעצם מיטה, עלל יצואו זה הלך לישון במילים אחרות. הלך לישון ונרדם. אז הוא, אני בונה איזשהו משפט שיהיה נוח. הוא, A, ולבסוף B. אוקיי, הוא הלך לישון ולבסוף נרדם. זה בעצם איזשהו תהליך כזה שהיה לנו. בואו נראה מה מתאים לנו. הוא שם פעמיו. שם פעמיו זה בעצם התחיל ללכת. ולבסוף הגיע. כן, זה מתאים, זה נשמע טוב. עכשיו, כמו שאתם שמים לב, יש לנו פה קצת עניין של אוצר מילים. עלה על יצואו, שזה משהו שאולי לא כולם מכירים, ושם פעמיו, שזה התחיל ללכת שלא כולם מכירים. ותכף אנחנו נראה מה בכל זאת אפשר לעשות, גם אם אנחנו לא מכירים את כל המילים. שתיים, הוא צד את עינו ולבסוף הסתכל. אז צד את עינו זה בעצם חיפש את העין שלו, וזה לא איזשהו תהליך. זה, אם הוא הצליח לצוד את עינו, הוא הסתכל. וזה לא עניין של תהליך, זה לא משהו שהתחיל והסתיים בתוצאה של הסתכל. הוא חכך בדעתו ולבסוף התלבט, זה לא, חכך בדעתו והתלבט זה מילים נרדפות, ולכן זה לא מתאים. הוא הכיש צעדיו, הכיש זה מיער את צעדיו, ובעצם הלך מהר או משהו כזה, ולכן זה לא מתאים, הוא הלך מהר ולבסוף הלך. ולכן תשובה אחת היא התשובה הנכונה. עכשיו תשימו לב שגם אם אני לא יודע מה זה עלה על יצואו, שם פעמיו, צד את עינו, חכך בדעתו, כל מיני דברים כאלה, אני כן רואה שיש לי פה איזשהו מצב שאם אני מבין את התהליך, נניח שעלה על יצואו זה חלק מסוים של השינה ונרדם זה איזושהי תוצאה, אז אני אחפש משהו כזה גם בתשובות, ואז נניח הגיע, זה איזושהי תוצאה, זה משהו שבעצם מסתיים, הוא נרדם, הוא הגיע, הוא הסתכל, זה גם בסדר, הוא התלבט, פחות מתאים, התלבט, בסוף אני רוצה שהוא יגיע להחליט, אם היה החליט הייתי חושב על זה, אז בכל מקרה 3 ו-4 כנראה הייתי פוסל, הלך, זה גם לא מתאים, זה לא איזו תוצאה. אז 3 ו-4 הייתי פוסל בכל מקרה, והייתי מתלבט אולי בין 1 ל-2. אבל עכשיו שאנחנו יודעים את הפירוש, יותר קל לפתור את זה.